תומר פרסיקו, חוקר במכון שלום ארטמן. למרות התקופה הלא פשוטה, אני ככה שמח לראות אותך. גם אני, תודה אלכס. ואנחנו רוצים לדבר על השמאל, על השמאל הפרוגרסיבי, ואיך הוא מגיב לאירועים, לכל אותו, לא יודע איך לקרוא לו, טבח, פוגרום, האירוע הנוראי הזה שקרה. והשאלה, אני חושב, הראשונה המתבקשת, למה בכלל לשמאל, שהוא כביכול מייצג את החופש, דמוקרטיה, חופש הפרט, כל כך קשה, דברים טובים, כן? כל כך קשה לגנות אירוע שהוא כל כך פשוט לגינוי, כן? זאת אומרת, סוג של רוע טהור. כן. אז בוא קודם כל נבין מה עומד מולנו. האירוע של 7 באוקטובר זכה לגינויים מרוב העולם, ויחד עם זה קבוצות שבעיקר מרוכזות בכמה אוניברסיטאות עילית בארצות הברית, התגובה שלהם הייתה שונה, הם או לא גינו את זה, או חגגו את זה. ראינו שהאוניברסיטאות עצמן מפחדות להתעמת עם הקבוצות האלה, ולא מפחדות להגיד את האמת הפשוטה שיש פה אירוע טרור שצריך לגנות, ונזהרות מאוד במילים שלהם, למרות שהן יודעות להגיב היטב לאירועים פוליטיים אחרים. זה לא שהם לא פוליטיים, הם עברו פוליטיזציה מזמן. כן, אם הם לא היו מגיבים למשהו אחר, הייתי אומר, בסדר, הגופים האלה לא מגיבים. נכון. אבל זה לא מצב. נכון, אנחנו יודעים שהם הגיבו, והרבה מאוד ליחסי לבנים שחורים בארצות הברית, וגם לקורונה הם הגיבו. אין להם בעיה כשהם רוצים, והם לא רצו, הם מפחדים מהקבוצות היותר רדיקליות האלה. והקבוצות היותר רדיקליות האלה, באמת על זה אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים שיש קבוצות בשמאל, שלא הצליחו לגנות את המתקפה של החמאס, את הטרור של החמאס, ואולי אפילו חגגו את זה. עכשיו, קל קודם כל להצביע על ההקשרים ההגותיים שעומדים בבסיס החוסר הנכונות הזאת, כן? קודם כל הייתי אומר, אני חושב שזה ברור באופן פשוט, פוסט-קולוניאליזם. תפיסה אקדמית שהתחילה לעלות ולהתגבש משנות ה-60, כן? דרך שנות ה-70, הספר אוריינטליזם של אדוארד סעיד, עוד כל מיני מחקרים והוגים על כך שקולוניאליזם הוא לא סתם דבר מגונה שלא ראוי לעשות, אלא אולי הוא הפשע הגדול ביותר בתולדות המערב. המערב כפה את עצמו על עמים אחרים, מתוך יוהרה להנחיל את ערכיו הנאורים על תרבויות אחרות, ובסופו של דבר שיעבד אותם. הרבה פעמים זה היה רק תירוץ לשיעבוד, לגזילת משאבים, ללקיחת הארצות האלה לעצמו וכו'. אוקיי, אז בהקשר הזה, ישראל נתפסת היום כמדינה קולוניאליסטית, כמדינה שכופה את עצמה על עם אחר, על עם ילידי, ולכן כאשר העם הילידי מתקומם, לכאורה זה כשר, כן? עכשיו, גם בתוך השיח הפוסט-קולוניאלי, יש גישות שונות ללגיטימציה, להתקוממות. פה אנחנו מדברים על הגישה החמורה ביותר, או החריפה ביותר, שאומרת בעצם, המתקוממים יכולים לעשות כל דבר, ואדרבה, אם הם אלימים כלפי המדכאים שלהם, יש פה איזשהו ביטוי של העצמיות שלהם, ככה הם מחזירים לעצמם את כבודם העצמי, ומממשים את עצמם גם כאינדיבידואלים, וגם כחלק מלאום מתגבש שמתקומם כנגד הדיכוי. תומר, אני יכול להגיד לך שאני ראיתי עוד מזמן, נגיד בדוגמה של דרום רודזיה, כן, היה שם שלטון שנחשב ללא טוב, מדכא, קולוניאלי, אפשר להגיד, חלק אמרו גזעני, שעושה סוג של אפרטהייד, של יאן סמית, השלטון הזה הופל, והגיעו שחורים לשלטון, האוכלוסייה הלידית מקומית, מוגאבה, כן, וכל הכנופיה שלו. והם עשו שם טבח נוראי, שנהרגו שם, אף אחד לא יודע כמה, כי אי אפשר... לא לבנים, שחורים, הם דווקא טבחו בשחורים. ואני אמרתי, כשיאן סמית והממשלה שלו, שלא הייתה ממשלה מושלמת, אני לא אומר שהם היו דוגמה לדמוקרטיה, אבל הם הרגו, באמת נהרגו שם שחורים
לא בכמויות כאלה, לא מתקרב לטבח שעשה מוגאבה בבני שבט אחר, בוא נגיד ככה. ואני לא ראיתי אף אחד מתקומם. נגד יאן סמית עמדו אנשים בהפגנות כל הזמן, כשהרגו שם מאות אלפים כנראה, אף אחד לא אמר כלום. ואז אני לא הבנתי, איפה אבל זה הסיפור, כששחורים הורגים בשחורים, גם בארצות הברית, יש הרבה פחות התרעמות. כשערבים הורגים ערבים. בסוריה. ודאי, בסוריה, בעיראק, אתה יודע, באיראן, שהשלטון תוקף את עמו, את האזרחים שלו. למה? כי יש פה את אותה בינאריות של לבנים מול כל השאר, כן? הלבן הוא המדכא, הלבן הוא המתנשא. יש פה בעיה עקרונית, לא רק בדיכוי, אלא גם בהיררכיה, כן? היומרה של האדם הלבן לחנך את התרבויות הלא לבנות, כן? שאני לא מצדיק אותה, כמובן, נתפסת כבאמת איזשהו חטא היולי שצריך למחוק מעל פני האדמה. ועכשיו שוב, יש פה איזשהו עיוות או איזשהו טוויסט באמת מדהים, שבמסגרתו היהודים הופכים להיות לפתע לבנים. כן? בואו נזכור שיהודים הם לבנים רק כל עוד הנוצרים מחליטים שהם לבנים ונותנים להם רשות להיות לבנים. אחרת הם לא לבנים, כן? הם גזע אחר, כפי שהם נחשבו עד תחילת המאה ה-20 ועד אמצע המאה ה-20 על ידי רבים, כן? הם לא לבנים בוודאי, הם גם תרבות אחרת והם לא קשורים לה. בכלל, אם אנחנו מדברים על אפליה, עד שנות ה-70, הרבה מאוד מקומות בארצות הברית לא אפשרו ליהודים, הרבה מועדונים לא אפשרו יהודים להיות. כן, אתה יכול עד היום לראות הרבה מועדונים היום מאוד יקרותיים בארצות הברית, שהוקמו כמו מועדונים יהודיים, כי לא נתנו להם להיכנס למועדונים אחרים. נכון, הוקמו על ידי יהודים, נכון. כי הם בעצם נחסמה גישתם. אז זהו, יש פה משהו אירוני מדהים. שהיהודים פתאום נחשבים לא רק, הם לא נחשבים רק לזרים למערב, אלא הם נחשבים הביטוי האולטימטיבי של המערב עצמו. כן? ופה בארץ ישראל, במדינת ישראל, יש את שיא הקולוניאליזם של הזמן הזה. כאשר שוב, זה לא שחסרות מדינות אחרות קולוניאליסטיות. רוסיה, גם לפני הפלישה לאוקראינה, הייתה מדינה ששלחה שלוחות וגרורות לכל מקום, כן, צ'צ'ניה וכולי, זה קרה, כן, גרוזיה, גיאורגיה. איראן היא מדינה קולוניאליסטית במובן הזה שהיא שולטת על עיראק, היא שולטת על לבנון. שולטת גם על הרבה ימים בתוך איראן עצמה. זה לא שפה זה המקום היחיד של קולוניאליזם, אבל בגלל שזה לכאורה לבנים, אז ההקשר הזה מאפשר הכשר למרידה בדיכוי, ושוב, אם אנחנו הולכים למקומות שפרנס פאנון הלך אליהם, וסארטר, שהוא כותב את ההקדמה שלו ותומך בו, המקומות האלה אומרים, גם אלימות לא רק שהיא קשרה, אלא היא הביטוי האולטימטיבי לעוצמתו המתחדשת של המדוכא. האמת שאותי זה לא מפליא, כי אני מכיר את השמאל מקרוב, אני גרתי בברית המועצות, ושם למדנו את היסודות של המרקסיזם, לניניזם, כן, כפי שזה נקרא, ושמאל תמיד, אני מדבר על השמאל כמובן, אני לא יודע אם להגיד קיצוני, אבל השמאל המרקסיסטי. הוא תמיד דגל ברעיון הזה שיש טובים ורעים, ושמותר להפעיל אלימות נגד רעים, ואם אתה שייך למעמד מדכא, אז ראוי גם להשמיד אותך. זאת אומרת, זה היה נאמר בגלוי, כן? זה לא שהם הסתירו את זה, וגם קומוניסטים עשו את זה, כאילו, לא רק כתבו על זה. הדיקטטורה של הפרולטריון היא דבר לגיטימי, ואפילו נזקק, כאילו, בדרך אל האוטופיה שאנחנו מקימים וכו'. זה ברור. באמת, אתה יודע, אם יש איזושהי נקודה שהיא דומה למרקסיזם במה שיש היום, יש כמה נקודות דומות, אבל גם קודם כל בתפיסה הדוגמטית הזאת, שלא מאפשרת למורכבות להיכנס, כן? לאיזשהו הקשר שהוא מעבר למה שהדוגמה שלנו מאפשרת. הרי הסטודנטים האלה שהיום חוגגים את התקפת החמאס על ישראל, הם בני דמותם של אביהם ואימותיהם, אני חושב לפעמים ממש בצורה המילולית ביותר, שהיו בשנות ה-60 בעד ברית המועצות, כשהם לא הבינו בכלל מה קורה שם, שהם לא ידעו, או אפילו גם אחרי שידעו על הפשעים של סטלין, כן? ועדיין טיפחו איזושהי תקווה שהמרקסיזם לא יכול להיכשל, כי זה עניין מדעי כמובן,
כי זאת האמת האולטימטיבית. נכון. במובן הזה הדוגמטיות היא באמת דומה. אני רוצה לשאול אותך, אבל מעבר לעניין המרקסיסטי שאנחנו עכשיו דיברנו עליו, האם אתה לא חושב שלמעשה יש פה סוג של אנטישמיות מוסתרת איזושהי? אוקיי. אני כן חושב. ופה יש עניין מעניין. אני חושב שזה באמת חלק ממש מעניין ממה שקורה, שאנחנו רואים פה סוג חדש של אנטישמיות, אוקיי? בואו קודם כל נגדיר אנטישמיות לא רק כשנאה כלפי יהודים, אלא כראייה ביהודים איזשהו רוע ראשוני וביטוי שיא של רשע, כן? עכשיו, מה שמתוחכם באנטישמיות זה שהיא הופכת את היהודים לאותו רוע מקסימלי שאתה צריך להתייחס אליו. אני אתן לך דוגמה, אם תקרא את הפרוטוקולים של זקני ציון, אותו טקסט אנטישמי קלאסי. קראתי. נכון? קראת. אז בטח שמת לב שהם כל הזמן שם מזהים את היהודים עם ערכים ליברליים. היהודים רוצים להפיץ שוויון ונגד היררכיה, והם נגד האריסטוקרטיה, ובעד חופש דיבור, ובעד זכויות עובדים. זאת אומרת, הטקסט הזה מאשים את היהודים שהם מביאים את הליברליזם, כמובן מטרתם הסופית היא שלטון עולמי, כן, ודיכוי כל הגויים, כן? אבל הם עושים את זה דרך הליברליזם. עכשיו, למה זה ככה? בגלל שמי שכתב את הטקסט הזה, ואחת ההשערות שזה שהיה המשטרה הסודית של הצאר, נכון? נכון, או שהם השתמשו לפחות בגרסה כזאת או אחרת, כן. של מי שכתב את זה, הליברליזם היה הרוע האולטימטיבי, כן? הליברליזם היה מה שאיים על תפיסת העולם שלו, של אריסטוקרטיה, של מלוכה, של חוסר שוויון, של צמיתות. כי זה נכתב בתקופה של ניקולאי השני, שהוא מנסה בכל דרך למנוע שינויים שמתבקשים ברוסיה. נכון, שהסדר הליברלי הולך ותופס מקום במערב, וגופים שונים, מעמדות שונים ברוסיה, חששו ממנו, ולכן היהודים הם אלה שמביאים. והיהודים הם תמיד כל מה שהכי רע בעולם. הם יכולים להיות הקפיטליזם, הם יכולים להיות הקומוניזם, הם יכולים להיות רוצחי המשיח כמובן, הם יכולים להיות אלה שרוצחים ילדים בטקסים סתניים ומשתמשים בדם שלהם, כן? בכל דור הם הדבר הכי נורא שאתה יכול לדמיין. בשביל הדור הזה של הסטודנטים משמאל, יש גם אנטישמיות מימין. והיא לא פחות רצחנית ומסוכנת, כן? צריך לזכור, כי ראינו את טראמפ נפגש עם כן, קניה ווסט וככה. אז יש גם את זה, אבל פה, בשביל הסטודנטים האלה, הדבר הכי רע בעולם, זה שלטון לבן על אנשים לא לבנים. זה קולוניאליזם, זה התנסות תרבותית, זה היררכיה, ומבחינתם מדינת ישראל הופכת להיות הביטוי האולטימטיבי של זה, של הרוע הזה, ולכן צריך לצאת נגדה. אבל זה לא הכל. אפשר גם לראות פה איזשהו זיהוי של היהדות עם אותם ערכים מערביים שהדור הזה של הסטודנטים מבקש לדחות מעליו. ופה זה הולך אפילו מעבר לקולוניאליזם. מבחינת הדור הזה, מבחינת הצעירים היום בארצות הברית, משמאל, יש איזשהו אנטגוניזם בסיסי כלפי המערב. כן? יש, אפשר לומר, שנאה עצמית. וביקורת פנימית מאוד קשה כלפי המערב. שוב, זה קשור לקולוניאליזם, וזה קשור להתנסות, וזה קשור להיררכיה. כן, Black Lives Matter, כל הדברים. כן, אבל מעבר לזה, לערכים מערביים, או שנתפסים מערביים, גם מונותאיזם, גם פטריארכיה, וכמובן קפיטליזם, כל הקונגלומרט הזה של הערכים, כל המצבור הזה של הערכים, שמבחינתם מייצג את המערב, והוא רע. כן? ומה טוב? תרבויות ילידיות, שבטיות, ציידים לקטים, כן? כל מיני פראים אציליים כאלה, כן? שהם רוצים להציל או לחזור אליהם. ופה גם היהדות נתפסת גם בצדק, בצורה מסוימת, כמקור של חלק מהערכים המערביים היסודיים האלה. עכשיו, אם אתה מסתכל על התנ"ך, יש לך קולוניאליזם, יש לך היררכיה, יש לך, כן, פטריארכיה, ואז ואני רוצה להגיד, אני פה הולך בעקבות מורי באוניברסיטת חיפה, אילן גור זאב, זיכרונו לברכה, שהוא כתב על זה לא מעט. ואז אתה רואה יחס אנטישמי כלפי היהדות, לא כזר שמגיע אל המערב ומטמא אותו,
לא כגזע הנחות שמאיים על השלמות של התרבות הנוצרית, הציוויליזציה הגרמנית, הגזע הארי, כן? זה לא המוטיבים האנטישמיים הקלאסיים האלה, אלא היפוך שלהם, כיהודי לא כזר, אלא כמהות המערב. ונגדו אנחנו יוצאים כי אנחנו רוצים להקיא את המערב מתוכנו. ואנחנו רוצים להפסיק את הקולוניאליזם במדינת ישראל, או שמדינת ישראל שותפה בו, כחלק מתהליך ההיטהרות שלנו מהקולוניאליזם של עצמנו, שאנחנו לא מצליחים לכפר עליו. היהודי נצלב שוב כדי לכפר על חטאים של אחרים. כן? זאת אומרת, זה אותם אנשים שיפתחו כל ישיבה באוניברסיטה שלהם, עם דקה דומייה ו10 דקות שיחה על איך שהאדמה הזאת הייתה האדמה של שבט הצ'רוקי או האפאצ'י, או כן, מה שנקרא land acknowledgement, והצטערו שהם היום נהנים מאדמה גזולה של אחרים. אותם אנשים שהבינו שלא משנה כמה פעמים הם יגידו את ה-land acknowledgement האלה, זה לא בעצם יכפר על החטא הקולוניאליסטי הבסיסי שהוא ארצות הברית ואוסטרליה וקנדה וכל מדינות דרום אמריקה גם, כי כולם בעצם מדינות שהגיעו אליהם לבנים, התיישבו. ומכיוון שהם לא הולכים לפרק את ארצות הברית עכשיו, או לתת אותה חזרה לצ'רוקי, הם משתמשים בישראל כפרוקסי כדי על גביה להתנגד למה שהם תופסים כקולוניאליזם. אוקיי? וישראל תצטרך להיפטר מהקולוניאליזם שלה, בין אם היא תושמד ובין אם לא, ואולי עדיף שהיא תושמד, כי זה הצדק האולטימטיבי כשאנחנו מדברים על פתרון לקולוניאליזם. ככה נראית דקולוניאליזציה, כמו שחלק מהם אמרו כשהחמאס ערף ראשים ואנס נשים. תומר, האם יש דרך לדבר ולהסביר משהו לאנשים כאלה לדעתך? אני חושב שרובם מעבר למקום שאפשר לדבר איתם, לשכנע אותם, זה דוגמטיות מוחלטת, ויש להם גם את החממה שלהם, את האקו צ'יימבר, את התיבת תעודה שלהם, שהם גם לא יוצאים ומקבלים מידע שונה או ערכים שונים, ויש להם גם את המרצים שכמובן תומכים בהם בזה. אבל אם יש משהו, אני חושב שצריך לעמוד עליו, אולי זה כמה דברים. אני לא חושב שקודם כל רק סרטוני זוועה שהחמאס הסריטו את עצמם לא יעבדו. זה לא הסיפור לדעתי, כן? זוועות יש הרבה ויוצאים גם היום סרטונים מרצועת עזה שהם ממש לא סימפטיים למה שישראל עושה שם. זה לא שאלה של זוועות, זה יותר שאלה של ערכים הומניסטיים ושל צדק ושל מניעים. ואני אתחיל בערכים הומניסטיים. אני חושב שקודם כל צריך לרדת לבסיס ולהגיד, אלימות כאמצעי פוליטי היא לא לגיטימית. כן? אנחנו לא, או אלימות כלפי אזרחים, אנחנו לא נשתמש באזרחים ככלי למימוש המטרות הפוליטיות שלנו. וזה קצת חוזר להערה שלך קודם על הקומוניזם, או המרקסיזם, כן, הבולשביזם, שכן שמח להשתמש באזרחים ככלי. איפשהו חיי אדם חייבים להיות קדושים. הקדושה הבסיסית של האדם כאדם, זה לא משנה אם הוא ישראלי או עזתי או פלסטיני או מה שלא יהיה, קודם כל אי אפשר להשתמש בו על מנת להגשים מטרה אחרת. ואני חושב שחלק מהבעיה העמוקה בתפיסות הפוסט-קולוניאליסטיות האלה, גם פוליטיקת זהויות וכולי, הם שהם שוכחים את האדם כאדם. האדם הופך להיות תמיד חלק מקבוצה מסוימת, והוא או מדכא או מדוכא, והוא חלק מגזע מסוים, מצבע מסוים, מדת מסוימת. הוא לא אדם כאדם. העיקרון הראשון של הליברליזם הוא אדם כאדם. הוא כל אדם מגיע לו שוויון ומגיע לו זכויות מסוימות. אז קודם כל, יש פה משהו, הבעיה היא ששכחו את זה. זה קודם כל. שנית, הייתי אומר, בורות. ובמובן הזה, אם אנחנו רוצים לדבר על צדק בסכסוך הישראלי-פלסטיני, צריך קודם כל לדעת את ההיסטוריה. צריך קודם כל להבין מה קורה. האנשים האלה, חלק מהם לא יודעים להצביע על ישראל במפה. כן? הם בורים לחלוטין בסכסוך, בהיסטוריה של הסכסוך.
כמובן גם לא יודעים מי זה החמאס, לא יודעים מהי הרשות, לא יודעים על הסכמי, תהליכי השלום שהיו בעבר וכו'. אז educate yourself, כאילו, האנשים האלה צריכים לדעת יותר לפני שהם מדברים, או מישהו האחראי, זאת אומרת, איזשהו מישהו פישל, כן? או בתי הספר שלהם, או האוניברסיטאות שלהם עכשיו. אז זה. ושלישית, הייתי אומר, להבין ספציפית את המניע של החמאס. המניע של החמאס איננו שחרור העם הפלסטיני, אלא הפצת השריעה והקמת מדינת הלכה מוסלמית. המניע של החמאס איננו הקמת מדינה פלסטינית, אלא הכחדת היהודים בפלסטין. החמאס כותב את זה בצ'ארטר, באמנה הראשונה שלו מ-88, כן? זה מה שכתוב, צריך להרוג את היהודים, כן? אז קודם כל להבין, אלה לא לוחמי חופש, אלה פונדמנטליסטים דתיים. המטרה שלהם היא לא להקים מדינת לאום פלסטינית, אלא להשמיד את היהודים ולהקים פה איזושהי... גם למען האמת, אין להם שום ערכים משותפים עם הליברליזם ועם כמובן, ברור, ה-gays for, LGBTs for Palestine, זה מגוחך לחלוטין. אני כן אגיד, יש פה גם חשבון נפש שישראל צריכה לעשות. ישראל חיזקה תנועה דתית פונדמנטליסטית כדי להחליש תנועה לאומית. היא החלישה את הרשות, שהיא לא תנועה דתית פונדמנטליסטית, שהיא תנועה לאומית שרוצה להקים לעם הפלסטיני מדינת לאום, וישראל החלישה אותה, כיוון ש-15 שנה האחרונות הימין שלט ונתניהו לא מוכן להתקדם לשתי מדינות, היא החלישה אותה כדי להתחמק מפתרון שתי המדינות, וחיזקה תנועה פונדמנטליסטית שאומנם לא רוצה את פתרון שתי המדינות, ואין מה לדבר איתה על פתרון שתי המדינות, אבל מה שהיא כן רוצה, זה השמדת כל היהודים בארץ ישראל, והיא הצליחה לפחות להתחיל עם זה. אני רוצה לשאול אותך שאלה קשה. האם השמאל הישראלי לא צריך לעשות איזשהו חשבון נפש? ואתה דיברת עכשיו על הימין ועל הטעויות של הימין, ואני מסכים, נעשו פה הרבה טעויות. אבל היות ואנחנו מדברים על הליברליזם היום, על השמאל הרדיקלי העולמי, האם השמאל הישראלי לא צריך לעשות חשבון נפש, כי הוא בהרבה מובנים כרך את עצמו עם הגורמים האלה, בהרבה מובנים, ואני אגיד לך יותר מזה, אם אלה האנשים, ואם אני מקשיב לך, ואני מבין שלחנך אותם מחדש יהיה קשה מאוד עד בלתי אפשרי, אולי הדרך שלנו היא בסוף להתחבר לגופים האלה בימין, בעולם, המפלגות שלא תמיד הן הכי סימפטיות, אבל יש לנו זהות אינטרסים איתם. מה אתה חושב על זה? אני חושב שאנחנו ממש בבעיה, אבל אני אגיד קודם כל, לגבי חשבון נפש בשמאל, אני רואה אותו קורה. אני חושב שקראתי כבר 10 טורים שונים של שמאל קשה בישראל, שאומרים, מה קורה פה? נבגדנו, אלה לא אנשים שחשבנו הם היו חברים שלנו, ואנחנו... זאת אומרת, זה קורה, כן? אני מקווה שזה יקרה ברמה יותר עמוקה, וגם ידע לבקר את אותן תפיסות, את אותן תזות, כמו פוסט-קולוניאליזם, כמו זהותנות פשטנית, פוליטיקת זהויות פשטנית, אפילו לפעמים לימודי מגדר שמגיעים למקומות שהם דוגמטיים ואין להם קשר למציאות, כן? אני מקווה שגם זה יקרה. עכשיו, בעניין שיתוף פעולה עם הימין, תשמע, ישראל כישראל צריכה לשתף פעולה עם מי אתה יודע, יש ריאל פוליטיק מסוים, אבל אם אנחנו מדברים על טראמפ, כן? טוב, טראמפ ספציפית גם זה דוגמה קלה, כי אי אפשר לסמוך עליו בכלום, כן? הוא יעשה רק מה שהוא רוצה. אז על מי אנחנו מדברים? על מרין לפן? כן, כן. אני אגיד לך, אני הקשבתי למה שאני קורא הרבה עיתונות איטלקית לדוגמה, וראיתי עכשיו שינויים שהיו באיטליה, הרבה לפני אירועים ולפני חצי שנה, וראיתי את ההתבטאויות של המלוני, נגיד, שהיא עולה לשלטון, ושואלים אותה גם על סכסוך ישראלי-פלסטיני, תראה, זה כל אחר לחלוטין. מה היא אומרת? היא בעד ישראל. זאת אומרת, למרות שאצלה, אני מכיר את הליגה נורד, כל הגופים האלה שפעם היו גופים, שאפשר להגיד היו על גבול האנטישמיות. חלק היו אנטישמיים לגמרי. נגיד ברדיו פדני היו הרבה דיבורים אנטישמיים, כן, בואו לא נסתיר את זה, היו.
אבל היום, אם אני מסתכל עליהם, גם אם יש שם גורמים אנטישמיים, הם באופן כללי בעד ישראל עכשיו, כי הם תופסים את ישראל כבת ברית שלהם, כן. ואתה יודע, אני מוכן לסלוח להם את כמה סבתות שדיברו אנטישמית ברדיו פודניה. לא, אם זה סבתות זה משהו אחר. השאלה אם לא נשארו מרכיבים אנטישמיים גם היום, שגם ישפיעו על המדיניות שלהם, אולי לא בהקשר הישראלי-פלסטיני, אבל בהקשרים אחרים. אני לא יודע עד כמה אפשר לסמוך על זה, ושוב, אבל מצד שני אני מודה שיש בעיה, כן? הרי במובן הזה ביידן והתמיכה העצומה שהוא נותן לנו במלחמה הזאת, הוא אחרון הנפילים, כן? הוא מדור אחר, דור שהיה ציוני באמת, והבין גם את הצדק שבמדינת ישראל, את הצורך הבסיסי של העם היהודי למדינת לאום כמו כל עם אחר, ואף יותר מכל עם אחר, בגלל מה שאנחנו רואים עכשיו, כן? כן, כן, אני מסכים איתך לגמרי. אני חושב שהוא באמת יש לו איזשהו פיישן כזה שהיה פעם. נכון, ואנחנו לא יודעים מי יעלה אחריו, וזה באמת מדהים. אני לא יודע, זו שאלה קשה. כן, אני רואה את המפה הפוליטית בעולם, ובסוף, אתה יודע, אנחנו רואים שזה מתחלק בין גושים כרגע, כן? אנחנו הולכים עוד פעם חזרה לסוג של, לא יודע, מלחמה קרה חדשה. כן. אנחנו רואים בפועל אנחנו רואים שעכשיו הצבעות באום לגבי גינוי חמאס, אנחנו רואים שחזרנו לימי ברית המועצות, רוסיה מתנגדת, סין מתנגד לגינוי, והמדינות שהולכות איתנו בציר תומכות. כן, המלחמה הזו ממש מחדדת את החלוקה הזאת. כן, ואז אני אומר, גם התמיכה, כנראה שאנחנו צריכים לתמוך בכוחות שהם יותר קלים לנו לדיבור איתם, מנגד שאנחנו רואים אנשים ששוללים את אבל שוב, פה אתה בבעיה, כי הונגריה היא לא בדיוק, היא לא נגד רוסיה, נכון? אז האם היא בצד של רוסיה או בצד של אירופה? מה שאנחנו רואים עכשיו, בסך הכל, חוץ מביידן, זה את אירופה המערבית הליברלית כן מתייצבת לצידנו. אנגליה, צרפת, כן, גם איטליה, כן, בסופו של דבר, הכוחות הליברליים כן מתייצבים לצידנו, ואני לא בטוח שהונגריה בעת מבחן תעדיף את האינטרסים שלנו על האינטרסים של רוסיה, או את האינטרסים שלה איתנו על האינטרסים שלה עם רוסיה. אני בכלל לא בטוח. בסוף יש איזשהו סט של ערכים שצריך להנחות אותנו, ומנחה גם מדינות אחרות. ארצות הברית כאן, ואנגליה כאן, וצרפת כאן, בגלל ערכים ליברליים מסוימים. ולא ברית המועצות. רוסיה לא, בגלל שפוטין, אני לא חושב שיש לו אפילו איזושהי אידיאולוגיה, אבל אותך לא מפחידה התמיכה העממית בפלסטינאים? זאת אומרת, אני רואה את לונדון. כן, אני רואה את פריז. קודם כל, בואו גם ניכנס לפרופורציה. ההפגנות האלה לא מייצגות רוב, ואפילו לא מיעוט גדול. מייצגות שוליים, רדיקליים, שמאל רדיקלי. הן גם נשענות, בואו גם נגיד את זה, יש כבר 56 שנה כיבוש. הכיבוש הזה הוא לא בסדר, הוא לא לגיטימי, כן? יש פה בעיה אמיתית. אז זה לא שגם סתם המציאו את זה שישראל היא כוח קולוניאלי, כן? זה לא שאין שום דמיון לקולוניאליזם, אני לא טוען שזה קולוניאליזם, אבל זה לא שאין שום דמיון לאפרטהייד, אני לא טוען שזה אפרטהייד, אבל יש פה בעיה קשה של ישראל ששולטת במיליונים 56 שנה. ההפגנות האלה גם באות על הרקע הזה. אז שוב, להפגין נגד הכיבוש, גם אני מפגין. לעבור מזה לדה-הומניזציה של היהודים ולהגיד מגיע להם להירצח, להיאנס, להיערף, כי הם קולוניאליסטים, זה הצעד שאנחנו מתנגדים לו. הבעיה שלנו, שוב, ואמרו את זה לפניי, היא לא שהסהרוריים נגדנו. הבעיה שלנו היא שגם למדינות, לליברלים אמיתיים יש בעיות איתנו. ובצדק יש להם בעיות איתנו, כי אנחנו עושים דברים בעייתיים. כן? אני באמת שואל את עצמי, אם אחרי המלחמה הזאת לא נהיה חייבים להציב את עצמנו יותר בבירור לצד המדינות הליברליות דווקא, כי הם יגידו לנו, אנחנו תמכנו לכם במלחמה, בואו תנו לנו משהו, כן? תנו לנו מה לעבוד, תגידו שאתם בעד שתי מדינות, כן? תגידו שאתם רוצים באיזשהו אופן לסיים את הכיבוש, כן? כי מה שהממשלה הזאת אומרת, וזה בהסכמים הקואליציוניים שלה, שיהיה סיפוח, לא חלוקת הארץ, כן? היא בעצם, היא נותנת דלק לכוחות השליליים ששוללים את קיומה של ישראל, כי היא אומרת, אנחנו שוללים את קיומם של הפלסטינים, אנחנו לא רוצים את מדינה. עוד דבר אחד, בואו לא נשכח גם, וזה חשוב, אנחנו מגיעים למלחמה הזאת אחרי
10 חודשים קטסטרופליים מבחינת יחסי הבינלאומיים של ישראל. זאת אומרת, לא רק המהפכה המשפטית, כן, הרפורמה המטורללת הזאת שהקימה את כל העולם המערבי נגדנו, כן? אלא גם שרים שאומרים שצריך למחוק כפר, שאומרים שזכויות התנועה של יהודים חשובות יותר מזכויות החיים של הפלסטינים בשטחים, סליחה מוחמד, כן? ושבין שתי ההתבטאויות האלה יש עוד שלל התבטאויות של שרים זוטרים יותר, שמדברים, שגם לועגים לארצות הברית, ומתייחסים בגזענות לערבים. אנשים שמו לב לזה, כן? אנחנו לא זוכרים, אבל עוד דיברנו על הנזק הדיפלומטי שסמוטריץ' עושה, שבן גביר עושה. חלק ממה שקורה עכשיו זה התרגום של הנזק הדיפלומטי הזה לשתיקה של האוניברסיטאות ולהפגנות האלה. אז שוב, זה גם אומר שישראל תהיה חייבת להציג לפחות, שוב, אפילו בעניין מבחינת דיפלומטית גריידה, לא מהותית, פנים של אנחנו בסך הכל לא רוצים לכבוש את הפלסטינים, אנחנו באופן עקרוני רוצים לתת להם לשלוט על עצמם, יש בעיות ביטחוניות כאלה ואחרות, בואו נסדר את זה, אבל זה לא מה שהממשלה הזאת אומרת, היא אומרת אנחנו רוצים לשלוט על הפלסטינים, רוצים לנשל אותם מאדמתם, רוצים לספח את יהודה ושומרון. אני מבין מה שאתה... אגב, רגע, גם היום, בתחילת המלחמה, בעת המלחמה, אנשים רציניים מדברים על יישוב גוש קטיף מחדש, אפילו במכון הזה עצמו, כן? שמבחינה דיפלומטית זה משחק הישר לידי השמאל העולמי שאומר, הנה, זה לא מלחמה הגנתית, הם רוצים לכבוש את השטח, הם רוצים קולוניאליזם. טוב, הדברים הם לא פשוטים, אני פה מבין את מה שאתה אומר, אבל מצד שני אני אומר, קשה לי לראות בזמן הקרוב, אולי אני טועה, אני לא יודע, ממשלה שמדברת על איזה תהליך שלום, גם אם הממשלה הזאת תוחלף בממשלה אחרת שתבוא מכיוון, לא יודע, מרכז שמאל לדעתי, קשה יהיה מאוד למצוא היום קהל אוהד לרעיונות של לא, קהל אני לא חושב. אני לא חושב. דיפלומטית אני חושב שזה יהיה מחויב המציאות, ובואו גם לא נשכח שמלחמות כאלה הם בבסיס הן מעוררות תנועות טקטוניות. הן מזעזעות את כל המערכת והמערכת משתנה. ובואו לא נשכח ש6 שנים אחרי מלחמת יום כיפור, אחרי הפשלה של מלחמת יום כיפור, נחתם הסכם השלום עם מצרים. כן? אני פה לגמרי מסכים איתך. אני חושב שאנחנו, לא אני ולא אתה ולא עוד כל המומחים של המכון ארטמן, אנחנו לא יכולים לדעת באמת איזה שינויים בפועל זה יביא, כי אני מסכים איתך שאירועים כאלה שהם אירועים היסטוריים, הם יכולים לשנות מציאות, כן? גם בתוך המדינה, גם בהכרה שלנו, וכמובן אנחנו לא יודעים עוד לאיזה כיוון ואיך זה ישתנה. אני מאוד מודה לך, אני חושב שעשינו שיחה חשובה בנושא שהוא חשוב, לא פשוט, באמת כמה שאנחנו יכולנו, אני חושב שהתייחסנו לזה. תודה רבה, תומר פרסיקו, חוקר במכון שלום ארטמן. תודה רבה.